טוב יאיר, ערב טוב לכם הצופים שבבית. ערב טוב יונית וערב טוב גם לך משה. אנו במשדר חדשות מיוחד בנושא זהירות בדרכים. קיים תחשות תאונות דרכים רבות בגלל חוסר התייחסות לכביש. ילדים רבים מתייחסים לכביש כאל מגרש משחקים. בני הנוער שרק קיבלו את הרישיון חושבים שיכולו לנהוג בשכרות. היום נציג מספר אירועים אשר קרו במהלך השבוע. נעבור לכתבת שלנו אביה אשר נמצאת בזירת האירוע שבה מת נהג כוכב הילדים. ערב טוב יונית ויאיר. אנחנו כאן בזירה שבה התרחשה תאונה שזעזעה את המדינה. זירת האירוע שבה כוכב הילדים נדי, זיכרונו לברכה, מצא את מותו. לפי חבריו ועדת ראייה שהייתה בזירה שהתרחשה תאונה, נדי השתכר עם חבריו, קיבל שיחה תקופה מאמו ומיהר חזרה הביתה. הוא עלה על מכוניתו בעודו שטוי והתנגש בעץ. המשטרה קבעה כי סיבת המוות היא נהיגה בשכרות. אכן מקרה מצער. כולנו כואבי לב, משתתפים בצער המשפחה והחברים ובעצם כל המדינה. מוסרים לי באוזניה כי הגיע סרטון רגעיו האחרונים של נדי. כפי שאתם רואים, כאן נמצאת המכונית שבה הוא נהג לפני התאונה. כאן שאריות מגופו של נדי והבקבוק שאיתו הוא נסע והשתקל. אכן, תמונות קשות. ביום רביעי, לפני שבוע, בשעת צהריים, נתרסה ילדה בשיכון המזרח. הכתבת שלנו דלית יצאה לשטח וחזרה אלינו עם פרטים האירוע. טוב, יונית ויאיר, אנחנו נמצאים בזירה שבה נערה כבת 15 נדרסה. הנערה נפצעה קשה מאוד ונמצאת כעת בבית החולים אסף הרופא. ככל הנראה, הנערה רצה לכביש בעודה ממהרת ומסיבה עם חברותיה. הסיבות התאונה, כפי שתראו עוד מעט, הם החוסר תשומת לב של הנערה לנעשה בכביש. התעסקות בטלפון וחציית כביש ללא מעבר חצייה. יש לנו צילום של האירוע ממצלמות הרחוב. מה אומרת? שנייה אני שם. טוב, אני רואה פה. שלום, אני דלית. אני עכשיו כאן מירדן, שבוע אחרי התאונה. באתי בעצם להבין מה התרחש באירוע בו ירדן נפגעה. שלום ירדן. שלום דלית. אז מה בעצם קרה שם מנקודת מבטך? כשעברתי בכביש, בראש שלי לא המחשבות חוץ מלהגיח עם החברה שלי, גם אם זה אומר לרוץ על הכביש. את מבינה את הטעות שעשית? היית בזיזה מדי, לא חשבת בגלל. כן, לא חשבתי שזה יקרה דווקא לי. אני מניחה שכולם חושבים שהם חסינים במקרים כאלה, מן הסתם שזה יקרה למישהו, וזה קרה לי. איך את מרגישה עכשיו? הרופאים אומרים שאני אהיה בסדר, יש לי זלזול מוח שלו ברגל וביד. הם אומרים שהם יצאתי מזה בזול. את באמת יצאת מזה בזדון. את יכולת להיות משותקת, עולמות ירדן. אני מבינה את ההשלכות, דווקא בגלל זה אני הולכת לעשות את המודעות לסכנות בכביש. אני שמחה. תודה ירדן. אני מקווה שאתם בבית מבינים את חומרת המעשה. אכן, תמונות קשות. זהו המשדר שלנו להיום. נתראה מחר ב-8 בערב עם משדר חדשות רגיל. עכשיו נעבור לסדרה הרמזון. שיעבור עלינו לילה שקט. נתראות. לא
רוצה לקבל החלטות, לקחת החיים ואת חשובה נסיבות, לדעת מה אמרו אתמול בחדשות, אנשים קטנים עם בעיות גדולות. לא רוצה לדבוס על הראש, שתיים חוניות וילדות שלוש, ועד הבית, משמר השכונה, לריב עם השכנים ולטפל בגינה. ערב טוב יאיר, ערב טוב לכם הצופים שבבית. בואי, זה מהמם, את עשו זמן. מה? אתה לא יודעת איך עם הזמן, למה? אבל למה עושה?